עזוב את הדגל. הלו! הלו, אדוני! עורב! היי! אנרכיסט! הלו! מה זה? עזוב את הדגל, בכלל. אתה משהו. אני בשוק. לא! עורב! עורב, מה? אני בהלם. אני בשוק. קראו לי את כל הדגל. אהו, זה דגל ישראל. נכון שיש לנו קרע במדינה, אבל למה אתם קוראים לי את הדגל שלי? איזה אגרסיבי. זה הדגל שלי. הוא גנב לי, הוא קרא לי אותו לגזרים. האמת, בדיוק כמו שהמדינה שלנו כרגע קרואה לגזרים. בואי, אתה ממש רוצח סדרתי. סבתא, תראי מה הוא עושה. אני בהלם. טוב שזה...